אופק! מה? את קולטת שסיימנו ללמוד ואנחנו לא חלק מהאגודה? האמת, אני מזילה דימה. אבל תכלס, איזה אושר שאנחנו צריכים ללבוש את החולצות המביכות האלה, לבנות? וואי, לגמרי, כמה שטוב לי על אזרחי. אתה קולט שיש אנשים שבכלל לא מבינים מה האגודה עושה ונותנת להם? אין מצב שהם פספסו מה האגודה עושה. אז למען הסר ספק, קבלו 10 סיבות טובות ללמה טוב להיות חלק מהאגודה. נשמה, 10 בא ברד, בואי נתפשר ככה על 9. טוב, אז קבלו 9 סיבות טובות ללמה טוב להיות חלק מהאגודה. סיבה מספר 1. מישהו שומע אותך. איך שאתם מצטרפים לאגודה, אתם מקבלים איתנו ייצוג בכל הוועדות. ונהנים מליווי של נציגי החוגים. נציגי החוגים הם... אני יודעת. נציג משנה א', אוקיי, סבבה. שווה. סיבה מספר 2. כי לא באנו רק ללמוד. שאתם חלק מהאגודה תשתתפו בטקסים ואפילו תוכלו לטוס למשלחות בפולין, טנזניה וטיולים עם תגלית. חוץ מזה, יש יום הוקרה למילואים, יום האישה, יום המעשים הטובים, וגם נבחרות ספורט שמקנות לכן 2 נקודות זכות. יש משלחת שטסה ביחד לטנזניה, כאילו של מלא מלא בנות ושני בנים, והם טסים ביחד, וזהו, ובונים איזה כפר ומצילים ילדים. איך את יודעת מי היה שם? כי ראיתי תמונות. סיבה מספר 3. אתם אוהבים לחגוג, אצלנו נהנים מליינים של המסיבות הכי שוות באזור, מופעים, מרצים על הבר, סטנדאפ, אירועי פתיחת שנה בלעדיים לחברי אגודה, פורים וכמובן יום הסטודנט! יום הסטודנט זה היום הסטודנט הכי טוב שיש בארץ. ביפר. אז השנה כשאני אנחה, אני אספר לכם מה יש. לא ידוע. למה שיתנו לך הנחות? חד משמעית, אני המנחה. האולטימטיבית. Love you, gotta run. Thank you. סיבה מספר 4, כי יש מי שמייצג אותך בטכנולוגית. אני לא יודעת מה את עושה עם האצבע, אבל במכללה הטכנולוגית והמכון לאומנויות נהנים וכמובן נהנות מליווי נציגי החוגים שלנו וייצוג מלא מול ההנהלה. שווה, לא? שווה. 5. סיבה מספר 5, תאמר. אני אגיד. סיבה מספר 5, כי יש מקום לכולם. אנחנו דוגלים ברב תרבותיות ודואגים לכלל האוכלוסיות. בכל המדורים עובדים יחד, סטודנטים יהודים וערבים. יש לנו תא יהדות, אחווה גאה, תא נגישות ותוכנית הכוכבים למילואים ניקים. כל יום במילואים מקנה לך הטבה מהאגודה. מטריף. הרבה זמן תכלס, גם לא קיבלתי צער. צר לי לבשח, אבל יש סיבה. סיבה מספר 6. כי כולנו לומדות, עובדות ומשלמות שכירות. ולומדים ועובדים ומשלמים שכירות. כחלק מהאגודה תוכלי לקחת חלק בפרויקט הדיור הציבורי, אבל זה לא הכל. תוכלי ליהנות משירותי משרד תיווך לדירות ושכירות מוזלת. גם כשמדובר בתעסוקה או במגורים במעונות, יש לך את הגב שלנו. אוי, חולצת המביכות ממקודם. I will always protect you. אז תכלס סוגרים את כל הפינות. סיבה מספר 7, כי ככה מרגישים בבית. שאתה חלק מהאגודה, אתה יכול להרגיש חופשי להשתמש בכל הפינות קפה ששייכות לנו. יש גם פינות ישיבה, מועדוני סטודנט ועמדות חימום אוכל. כי כמה טייקווי אפשר. הרבה נשמה. לפעמים רוצה איזה משהו מהבית, אבל אני מביאה אוכל מהבית, אני מבשלת כי אני אישה, ולפעמים אני גם יצאת מהמטבח ועושה תואר. אז אני כאילו בעיקר סנדוויץ'ים, אם שאלת, אבל לא שאלת. קפה ושנקל. סיבה מספר 8, כי האגודה איתך בכל זמן ובכל מקום. למצוא אותנו זה קל. כי יש לנו פייסוש ואינסטוש ויונת דואר. ניוזלטר שבועי שמגיע עד אליכם, מסכים, עדכוני אס-אמסים ויונת דואר. האמת שזה שיא, כאילו כל הזמן מישהו יושב על הפייסבוק וכל הזמן עונה לכולם על ההודעה וישר עונים לך, אני אריה אריה, מה נשמע, מה קורה? סיבה מספר 9. עצור, אני רציתי להגיד את 9, פליז, פליז, פליז. יאללה, שלח נשמה. טוב, אוקיי. הסיבה מספר 9, זה הכי שווה. שווה. חברים וחברות באגודת הסטודנטים לא מפסיקות לקבל הטבות ויכולות לקנות מוצרים מוזלים בחנות האגודה. בחנות האגודה תוכל לרכוש כל מה שקשור להוויה של הסטודנט ולכל מה שקשור לסטודנט. בול, איזה בלנסטון, שאם אין לך אתה לא סטודנט בתל חי. ועוד המון הטבות שאינני זוכר. שכחת להגיד שאנחנו מקבלים מרתונים מקצועיים לפני הבחינות ושירות השאלת ציוד הלמידה. נכון, נכון, גם את זה, גם את זה. כי הברסת כל השנה ועכשיו זה הזמן ללמוד. בדיוק. אוקיי. מה זאת אומרת לדבר אתה? מה זאת אומרת ממוצע 93? מה זאת אומרת? לא השקעת כנראה מספיק באגודה, מה זה הממוצע הזה? סליחה.
בדיחה. טוב, תקשיב, אני מכירה אנשים, אתה מעביר לי את הפספורט, אני סוגרת לשנינו כרטיס סטודנט בינלאומי שכתוב גם בזכר, גם בנקבה, אבל תן לי, אני כבר אדאג לכל זה, בינתיים אני חייבת להוא. רגע, מה זאת אומרת? לאן לשלוח את הפרטים? חבר'ה, שווה להיות חלק מהאגודה.